שלום לכם. המטרה שלנו הפעם היא למצוא נוסחה סגורה מפורשת למספרי קטלן. מספר קטלן ה-n'i שווה ל-2n בחר n חלקי n ועוד 1. אפשר לקבל תחושה של מה זה אומר מתוך משולש פסקל. קחו את השורות שבהן מספר אי-זוגי של איברים, קחו את האיבר באמצע ותחלקו את הראשון ב-1, את השני ב-2, את השלישי ב-3 וכן הלאה. תקבלו את מספרי קטלן. כפי שנראה עוד רגע. במקום לחלק את המשבצות הכחולות, אפשר לחסר מהן את המשבצות שלפניהן. בנוסחה זה אומר שמספר קטלן ה-n'i שווה ל-2n בחר n פחות 2n בחר n פחות 1. זה יהיה הדבר שאני אוכיח בצורה קומבינטורית יפה. להגיע מהחיסור הזה אל הנוסחה עם החילוק זו פשוט אלגברה. בואו נוציא את האלגברה הזו מהמערכת כדי שנוכל לעבור אל החלק הקומבינטורי היפה. ובכן, את 2n בחר n פחות 1 אפשר לכתוב במפורש על פי ההגדרה שלו ולקבל שבר. את השבר הזה אפשר לכפול ולחלק פעמיים ב-n עצרת, ואז לפצל אותו לשלוש מכפלות. המכפלה הראשונה פשוט שווה ל-2n בחר n על פי הגדרה. המכפלה השנייה היא n עצרת חלקי n פחות 1 עצרת, לכן היא שווה ל-n. המכפלה השלישית היא n עצרת חלקי n ועוד 1 עצרת, ולכן שווה ל-1 חלקי n ועוד 1. את כל המהומה הזו ניקח עכשיו ונציב בנוסחה של 2n בחר n פחות 2n בחר n פחות 1. אם נוציא את 2n בחר n כגורם משותף, נקבל אותו מוכפל בסוגריים, שבהם יש תרגיל חיסור פשוט למדי. ואחרי שנבצע אותו, נקבל את הנוסחה שהבטחתי. אז סיימנו עם החלק האלגברי, ואפשר לעבור לחלק הכיפי. בואו נזכר בבעיה שבעזרתה הגדרנו את מספרי קטלן. מסלולי שריג. כמה מסלולים יש מהנקודה 0,0 אל הנקודה nn שכוללים צעדי ימינה ולמעלה בלבד ולא עוברים מעל האלכסון הראשי. עכשיו, נניח שאנחנו משמיטים את הדרישה שלא לעבור מעל האלכסון הראשי. אז מסלול שריג הוא פשוט סדרה של n צעדי ימינה ו-n צעדי למעלה בלי הגבלות נוספות, ואנחנו בוחרים איפה לשים את צעדי הימינה, כך שיש לנו 2n בחר n מסלולים כאלו. עכשיו, את כל המסלולים אפשר לחלק לשתי קבוצות. אלו החוקיים ואלו הלא חוקיים, שכן עוברים מעל האלכסון הראשי. אם הוכיח שמספר המסלולים הלא חוקיים הוא 2n בחר n פחות 1, אז מעיקרון החיבור נקבל שמספר המסלולים החוקיים הוא 2n בחר n פחות 2n בחר n פחות 1, וזה בדיוק מה שאני רוצה להוכיח. בואו נסתכל על מסלול לא חוקי. במסלול כזה, בהכרח קורה הדבר הבא. המסלול מגיע לאלכסון הראשי, ואז יש תנועה למעלה שמביאה אותנו מעליו. במילים אחרות, המסלול מגיע אל האלכסון המשני שמעל האלכסון הראשי. האלכסון המשני הזה הוא בעל המשוואה y שווה x ועוד 1. כלומר, נמצאות עליו הנקודה 0,1, הנקודה 1,2 וכן הלאה. אז השאלה שלנו עכשיו היא, כמה מסלולי שריג יש שמגיעים אל האלכסון המשני הזה? ועכשיו מגיע הטריק! תופים בבקשה! הטריק הוא כזה. בואו נסתכל על המסלול מהנקודה 0,0 אל האלכסון המשני ונבצע שיקוף שלו ביחס לאלכסון המשני. זה אומר שנסתכל על מסלול שמסתיים באותה נקודה כמוהו, וכל צעד למעלה במסלול המקורי הופך בו לצעד ימינה, וכל צעד ימינה במסלול המקורי הופך בו לצעד למעלה. נקודת ההתחלה של מסלול כזה תהיה השיקוף של הנקודה 0,0 ביחס לאלכסון המשני. כלומר, זאת תהיה הנקודה -1,1. עכשיו, אפשר לקחת את המסלול המשוקף הזה, ואז להמשיך אותו אל nn
באותה צורה שבה המסלול הרגיל המשיך. כלומר, קיבלנו מסלול ממינוס 1 אל nn. לא קשה לראות שזו התאמה חד-חד ערכית ועל בין המסלולים מ-0,0 אל nn שעוברים דרך האלכסון המשני, ובין כל המסלולים ממינוס 1,1 אל nn שכוללים רק תנועות ימינה ולמעלה. שימו לב שמסלול כזה ממינוס 1,1 אל nn יהיה חייב לעבור מתישהו דרך האלכסון המשני, כי הוא מתחיל מעליו ומסיים מתחתיו. ואז אפשר יהיה לקחת את כל החלק שלו עד לשלב שבו הוא עולה על האלכסון המשני, לשקף אותו ולקבל מסלול מ-0,0 אל nn שעובר דרך האלכסון המשני. זה מראה לנו שכל מסלול ממינוס 1,1 אל nn באמת מתקבל ממסלול לא חוקי מ-0,0 אל nn. לכן, מספר המסלולים הלא חוקיים הוא בדיוק כמספר המסלולים ממינוס 1,1 אל nn באופן כללי. כמה מסלולים כאלו יש? הם צריכים לבצע n-1 צעדי למעלה ו-n ועוד 1 צעדי ימינה. ולכן מספרם הוא כמספר הסדרות מאורך שני n שבהם מופיע למעלה בדיוק n-1 פעמים. כלומר, אנחנו בוחרים את n-1 המקומות שבהם מופיע למעלה, והיתר נקבע מאליו. זה בדיוק המספר 2n-1 שרציתי להגיע אליו, מה שמסיים את ההוכחה. בכך מסתיים גם העיסוק שלי במספרי קטלן כאן, אבל רק עשיתי את קצה הקרחון. על הנושא הזה לבדו נכתבו ספרים שלמים. מקווה שנהנתם ולהתראות בינתיים.